כנעם כלוי יקום וכארי יתנשא, לא ישכב עד יאכל טרף ודם חללים ישתה. דהיינו, הארי הזה, כשהוא קם, הוא לא מפסיק, הוא לא נח, עד שהוא גומר את המשימה. לצערנו, המשימה הזו עולה לנו בדמים יקרים מנשוא. דמים יקרים מנשוא. סמל אבי גיאסי, בן 19 מחשמונאים, לוחם בגדוד 931, חטיבת הנחל, נפל בקרב בצפון רצועת עזה. הקדוש ברוך הוא, החלטת לצערנו הרב והכבד מנשוא לקטוף את לוי היקר שלנו ולקחת אותו לגנך, ליהנות מקרוב מיופיו ומהניחוח המיוחד שלו. אני לא מאמין שאני עומד כאן ומספיד אותך. אהבתי מאוד את הנתינה האינסופית שיש לך בעין הטובה שלך. כל פעם שהייתי צריך ממך עזרה, ראיתי איך אתה נותן לי את כל כולך, כי אני אח שלך ואתה לא חושב רק על עצמך. ברגעים קשים הייתי חושב עליך ואחים, שאם אתם איתי, מה יכול עלינו? אני בטוח שגם להיות גיבור זו הייתה בחירה לגמרי שלך. למרות שביקשתי לך בפלאפון לא להיות גיבור, אבל אחרי שאתה בוחר מה יש לי לעשות. שאנשים לא מבינים כמה זכיתי בך, איזה אח טוב היית ואיזה לב גדול היה לך, כמה חשוב היה לך שיהיה לי טוב ושאני אהיה מאושר, איזה מודל לחיקוי היית ועדיין בשבילי. לוי היה מתנדב פעיל בעמותת קו לחיים שמסייעת לילדים עם צרכים מיוחדים. איזה חבר היית? אהבת את כולנו כאחים, סחבת אותנו אחריך לכל מקום. עם ישראל איבד אדם ולוחם גדול, מנהיג מילדותו, ואנחנו איבדנו אח. לוי הותיר אחריו הורים ושלושה אחים. בשנות 2000 להיות עם חופשי בארצנו ארץ ציון ירושלים. ראיתי ילד יפה תואר שתפילין לו על הראש צמוד לחזה. כשאת התמונה ראיתי, כאבתי, התאהבתי. ראיתי לוחם קרבי יהודי, ראיתי ספר וסייפה, ראיתי טלית, תפילין, נשק, כיפה לבנה. רציתי לנשק אותו ומצחו, לומר לו תודה. ראיתי קדושה, גאווה של בן תורה. ראיתי זקיפות קומה של אמונה. כשלוי חזר היה לו רגילה, לפני איזה חודש. היה לו איזה רגילה. אמרתי לו, מה אתה אומר אחי, מה בא לך לעשות אחי? חבר חוזר מהצבא, מה שאתה רוצה אני איתך. מה שאתה רוצה אחי, ניסע לצפון, ניסע לדרום, אני פה איתך אחי. רוצה לצאת לאיזה בר, מסעדה, מבין?
הוא בחר מהכל ללכת לכותל. הלכנו אני ואביתר לכותל, הגענו לשם לרחבה, והחלטנו שנלמד תורה. ולוי שאל שאלות והקשה, אני זוכר שזה היה סוגיה שאביתר ידע, ולוי הקשה עליו שאלות שכאילו היה ממש לימוד שם. שתראו איזה בן אדם. מכל המקומות בעולם מחר ללכת לכותל. ושתדעו שבאותו שבוע שאתה רגילה, בן אדם היה 4 פעמים בירושלים. 4 פעמים. איזה כוחות של מנהיגות ואיך הוא ניווט אותם למקומות טובים. הוא היה מנהיג מלידה מה שנקרא, אי אפשר היה לפספס את הדבר הזה, אבל מנהיג שקט, מנהיג צנוע. מנהיגים הרבה פעמים, במיוחד בגיל הזה, לוקחים את המנהיגות שלהם למקומות לא טובים. לשלוט, להנמיך, להתנסה. לוי היה כל כך הפוך מהדבר הזה, הוא לקח את הכוחות שלו, לקחת אחריות, לדאוג לחלש. זה מדהים, הוא היה אציל. ובאמת, לוי זה היה בן אדם גם שכל החברים כאילו, כולם העריכו אותו. לוי, כמה לקיחת אחריות היה בך, וכל פעם בחרת, פעם אחרי פעם. אחריות שלי, כולם מכירים את הסיפורים, עם 4 המינים, עם החתונת חסד בשמינית שכמעט לא יצא לפועל, וחנה קוראת לך למשרדה ואתה אומר עליי, האחריות שלי, כמה טיול של כמה ימים של הכיתה שבעת זה היה נראה שלא זזים, ידעתי שאני צריך לדבר רק עם לוי, ולוי אומר עליי. בתוך כמה דקות כולם מתארגנים, לא יודע איך הוא עושה את זה. היה בן אדם שקט, עם קול מאוד מאוד גדול. היה איש אמת, איש ענווה. הוא היה מנהיג, היה לו כוח הנהגה. השקט שלו, השקט שלו. הוא היה חבר אמת. אני נזכר בזה שוב ושוב, אני נוסע לישיבה בבוקר, דרך ארוכה, ואני פשוט, הדמעות נוזלות. אחרי זה אני יוצר, אני אומר, לוי היה כל הזמן עם חיוך. אתה לא יכול לפקוד כל כך הרבה עם החיוך שאתה רואה כל הזמן מול הפנים. לוי אותי זה החיוך. זה טוב בלב. להיות המצוצה. זה הבחור. אני חושב שכולנו ככה זוכרים את לוי, מהחיוך הגדול שלו. אני חושב שכמעט אין תמונה בלי איזה חיוך ככה, מאוזן לאוזן. כמה שמחה הכנסת לאנשים. ואין ספק שללוי היה נוכחות. הוא היה חיוך. גיבור של העולם, ילד עם חיוך של מלאכים. לוי, השם שבחרנו לו, מסתבר לאורך השנים שכל כך התאים לו, כי היו לו את החלק של הלוי, של הגבורה, של העוז, של הדבקות במטרה, של להתאמץ ובכל מחיר להשיג את מה שהוא רוצה, והיה לו את החלק הלבבי, את החלק של הלב, של החיוך, של האהבה, של הנתינה, של התמיכה באדם החלש. הוא היה רואה כל אחד ונותן לו את המקום שלו. רק אתה ממשיך לתהות. אני הייתי יום בישיבה בבוקר של אחד מטובי בנינו, אבל באמת מהחלק העליון של הקצפת, לוי גיהס שמו. בשמחה, מי שנכנס עליו
לקחת איתי את הערכים שלו, את הרצון לנתינה, לעשייה כל הזמן. היה צריך להשלים עניין לקיבוץ יפתח. אתם יודעים שגם בנושאים שביעיסטיים, תרים צריך לדאוג שהם יתעוררו לתפילה, הם צריכים להבין את הקונטקסט שהם נמצאים, באים להשלים עניין לקיבוץ וזה. כמו שאמרתם, לוי לא צריך להעיר, לא צריך כלום, להתייצב. לוי היה ישר. לוי הוא מהצדיקים שהקדוש ברוך הוא אוהב. הרגשתי שהבן אדם הזה צור החלמיש עם לב ענק. היה איש של אמת, לא סבל צביעות. לא סבל. בן אדם בגיל כל כך צעיר הצליח לגעת בכל כך הרבה אנשים, באמת להגיע ללב שלהם. אז כולו התנדבות, כולו ריצה, אבל... שוב היה ילד מאוד שובב. זה בריא. עם כוחות מאוד גדולים. זה מצוין, ילד שובב זה סימן הכי טוב. שזכינו באמת שלאורך השנים ככה הוא תיאל אותם במקומות הכי טובים. אז אומר לי הרב, אני באילת. אני אומר לו, מה אתה עושה באילת? באמצע... מה הוא עושה באילת? עם נופש של קו לחיים. קו לחיים, קו לחיים. כל השיחות שלנו זה בסופו של דבר עם קו לחיים. והוואטסאפ האחרון שהיה לנו זה שלוי מתעקש לעשות שבת קו לחיים בפנימייה של ישיבה. כל פעם שאמרתי לו וואו ושיווקתי לך, הוא אמר אני מקבל כל כך הרבה מזה, היה לו כל כך ברור מאליו שהוא מקבל לא פחות ממה שהוא נותן שם. גם בחניכה יש חניכים קשים, משפחות קשים, לוי תמיד מקבל את החניך הכי קשה והוא אומר להם, חבר'ה, אנחנו באנו כאן לעבוד, לא באנו כאן לעשות חיים או משהו כזה, כן? צריכים לתת לעבוד וצריך לדעת להתייחס, לא החוכמה גם כן לקחת את הדברים הכי קשים ואליהם להתייחס. זה לוי שהיה שלנו. מהרגע הראשון שהוא נכנס עם החניך, גם היה לו חניך באמת ראו שהיה חניך קשה. מהרגע הראשון הכל הוא עשה ממש בשמחה ובאהבה זה היה מטורף לראות, באמת מדהים. אני ממש זוכרת אותו וברגע שראיתי את הפרצוף ישר זיהיתי ואני לא יכולה להגיד שאני זוכרת את כולם מהשבת הזאת, אבל אותו אני ממש זוכרת. יש לי כל כך הרבה מידות שאני באמת משתדל לקחת ממנו, אבל זאת המידה הכי עיקרית. של לעשות את זה כי צריך, ולא בשביל, לא בגלל שיראו אני ואני, כי פשוט צריך. הכל בשקט, למען שמו יתברך. בהתנהגות שלו, בתכונות שלו, שהוא היה תורם, היה עושה את הכל מכל הלב, הוא לא היה מסתכל מה אחרים עושים, כן? הוא היה עושה את שלו, יודע שהוא צריך לעשות את המשימה הזאת, היה עושה, ולא עושה חשבון בעצם מה אחר עושה, האם הוא כן תרם, לא עשה, כן עשה או משהו כזה, כן? זה המסר שלו, זה המסר שצריך להעביר כן, לעם ישראל בעצם. כלומר, לא תמיד להסתכל, בואו, יש לנו מדינה מאוד מאוד נפלאה, והבן שלי לוי הוא לא היחידי, אני הבן שסך הכל הוא נציג, כשכל הבני נוער, החיילים בגיל שלו, יש לנו באמת עם נפלא, ילדים מאוד מאוד נפלאים, בכל מקום את שומעת את זה, וצריך להתעסק רק בטוב, כלומר, לא תמיד להסתכל על מה חסר, תמיד יש מה להשלים, כן? אנחנו תמיד מסתכלים על האחוז בעצם, לא יודע, האחוז הקטן בעצם, הלא טוב בעצם, חושבים שזה כל הכלל בעצם, אבל זה בכלל לא כך. לוי הוא לא היה רק לבד, לוי בדיוק מייצג את כל עם ישראל. אני ולוי שכנים מגיל 0. כל הזיכרונות הראשונים שלי איתו. מה שאני זוכר את עצמי, אני זוכר אותי איתו. כל הילדות העברנו ביחד. רוב הזיכרונות הראשונים שלי היה שותף בהם. אפילו שלמדנו מקום, אפילו על אופניים, אתה אומר, זה טובים, שלושתנו. זה היה כמו אח, לפעמים היינו
היינו הולכים ברחוב, כאילו פוגשים אנשים ועובדים על אנשים שאנחנו בכלל שלישייה ולא תאומים, ביחד עם לוי. אותם חשבו שאנחנו שלישייה בכלל, אני לוי ואיתם. שהתימנים כאלה שחורים מסתובבים ברחבי היישוב. באמת היינו שלישייה. אני את האח מהבית ואת האח מהבית ליד. יש חבורה של לוי, זה בכלל היכולת שלו להיות חבר. לחבר זה גם מלשון חבר. להיות חבר טוב. יש חבורה שנמצאת פה, חבורה קדושה, שהם היו ככה. אי אפשר להזיז אותם אחד מהשני, זו זכות גדולה. חבר להכל, חבר לצחוק, חבר לשמוע אם יש לך איזה משהו על הלב, לדחוף אותך על איזה משהו, צבא, חבר אמת. היה לנו שיחות נפש כל כך עמוקות שפשוט לא יכולתי לא לספר לו. כי גם מצד אחד הבן אדם היה מקשיב ומכיל, וגם הוא פשוט היה בן אדם חכם והיה לו עצות מדהימות. באמת עצות מדהימות שעזרו לי כל כך. מצד אחד אנחנו באמת, ברוך השם, וגם אומרים לנו שהוא נמצא במקום כל כך טוב, אבל זה עוד יותר מעצים את גודל הפרידה, את הכאב, רצינו ליהנות עוד מהטוב מזה. פה. זה מה שנקרא שוד לאור יום. תקשיבי, יסודי. בדיוק, הראש לא לעלות לאינסטגרם? והוא לא איזה שהוא לקח את העגלה. זהו, אני לא מטורף. זה משנה, אחרי זה בצד, אחי, כי גם ככה צריך. מי זה? שלום! לוי היה אצלי 8 חודשים בכיתה, כל ההכשרה בעצם. הוא היה תמיד נחשב אצלנו במקומות הראשונים, תמיד. ואני זוכר שכתבתי למנחם, ב5 דקות אחרי התרגיל הראשון, נשמע ג'אסי מטורף. נשמע ג'אסי מטורף. זה היה תרגיל ברמה הכי גבוהה שראיתי, כאילו, תרגיל ראשון. ובקורס בנקים שלי, אנשים עושים תרגילים, משתפרים לאט לאט, וכאילו, לתרגיל ראשון זה היה תרגיל פסיכי. מה שהכי מוערך מבחינתי לפחות זה אנשים שעושים את המשימה שהם מקבלים, אבל הם לא מחפשים שום דבר בתמורה, הם לא מחפשים את העיניים שיהיו עליהם, ואני חושב שאתם יודעים שלוי הוא בן אדם כזה שעושה ועושה עד הסוף, ולא צריך שאף אחד ייתן לו את התפיחה הזאת על השכם. כל המחלקה מחוברים אליו, גם המפקדים, באמת כאילו אם יש דבר אחד שאני יכול לומר עליו זה שאף פעם לא פחד מאף אחד. הוא היה
היה תמיד אומר מה שהוא חושב, לא משנה אם זה למ"פ, לא משנה אם זה למ"מ, לא משנה אם זה לי. הוא לומד על שלו כמו שצריך, כמו שהוא יודע. שומעים את התדריך, כולם עושים כן עם הראש, אני לא יודע מה הם הבינו, מה לא הבינו. ואז אבי מתחיל לשאול אותו שאלות, למה לא נעשה מכאן, ולמה זה משם, הוא מתחיל לדון איתו, וזה... כל המבינים שם היו בשקט, לא יודע מה זה, אבי התחיל להבין בדיוק מה צריך לעשות. האופציה הראשונה שלי הייתה גולני, האופציה השנייה שריון. דיברתי עם לאבי ואמרתי לו שאני רוצה וזה, הוא אמר לי, אם אתה מסתרב בבקו"ם זה רק אם אתה נעול. אם אתה לא נעול מספיק, אז תעשה הכל כדי לפחות לקבל את האופציה השנייה שלך, אבל תבוא נעול, ולא הייתי מספיק נעול. ידעתי שאני לא מספיק נעול, השגתי את האופציה השנייה. הוא פריין לי, הוא היה תלהב וזה. שאלתי אותו מה איתו, וגם אמר שהוא מת להיכנס לעזה, וחייב להיכנס לעזה. בעצם היה לנו הרבה שיחות על זה שהוא, מאז שהוא התגייס לצבא, על השירות שלו, ובאמת ברגע שפרצה המלחמה, עד שהוא לא נכנס פנימה, הוא לא היה רגוע. היה לנו שיחות עם זה, הוא אמר איך זה הגיוני שכזה דבר קורה, והוא לא יכל לראות את עצמו כאחד שמסתכל על זה מהצד. אם בארץ הזאת, האמין, למה אנחנו פה? מה אנחנו נלחמים? יצא כבר להילחם, המבסוט הזה. והיה לו להט להיכנס לעזה, להילחם באויבינו. כמה שהוא רצה להיכנס לעזה. אני זוכר שהייתי איתו ואנשים כאילו שאלו אותו איך בצבא וזה, וואלה הכי מת להיכנס, זה המשפט שלי. וואלה הכי מת להיכנס. כשלוי נכנס לעזה זה לא... כאילו אף אחד לא דאג לרגע. הפוך, אנחנו רק הסתלבטנו עליו, כאילו על איזה, בטח איזה חיה הוא שם. תמיד צחקתי את השיעור, תן לו לעזה להיכנס גם עם אבנים. הוא לא צריך כלום איתו, באמת, תן לו אבנים והוא נלחם, לא אכפת לו. תמיד נתנו הסיק הציוד וזה אותו לא משנה לו. אולי קראת לו להיכנס לעזה. והוא, ברוך השם, גם עם המתודור, וכל דבר שהוא היה צריך לקחת עוד מעבר, אז טוב, מי לוקח עוד טוב של נגב? מישהו, תביא אני אקח. לוקח, מעמיס עליו, והתיק שלו היה כבד בצורה קיצונית, אבל הוא סידר אותו, הוא ליפף שם את המתודור בצורה כזאת שיוצאים את זה הכי הרבה שאפשר. אבל כאן הוא מאוד מאוד מסודר לו. עכשיו במצבה למשל, אז הוא לפעמים הבא מוציא את הבגדים, הוא מכניס את זה לתוך כל הכביסה, את הבגדים שלו, עד כבר יתפעיל את זה. מוצאי שבת, כבר מארגן את כל התיק, מה שצריך. הוא תמיד על דברים מתוקתקים. באמת, כאילו, היה לו יכולות ברמות הכי גבוהות שיש, כאילו, לא פעם ולא פעמיים שלי קצת נמאס בתרגולים, נתתי למפקדי חוליות שלי להביא ועוד איך היה לתרגל בתור מקים. הוא קלט את זה מהרגע הראשון, כאילו, הבין בדיוק את המקצוע, ידע לנהל את הכיתה כמו שצריך, ובאמת, היכולות שלו עם הצניעות והענווה שלו זה מראה באמת רק על החינוך שלכם בבית. יש שני אחים גם לוחמים, ואני בטוח שאתם גם נותנים לו את הטבעים שלכם. כן, המקצוען ברמות, אני חולה עליו. ירפא ליבי, אל מי אני מתגעגע, כמו ים שאין לו חוף, רק תגיד לי מי יחבק אותי, והבטיח שאני וזהו, כי אבא, אבדה יקרה, בין אם זה לנו החברים, שבאמת איבדנו אח, בין אם זה כל המכרים שלו שבאמת מכירים, יודעים שהם נדמו אדם יקר, בין אם זה לצבא, איך אנחנו צוחקים החברים, הצבא איבד רמטכ"ל. שנהיה ראויים לנפילה הזאת, שנהיה אנשים טובים יותר, וזה ציווי. וכשאנחנו באים לנחם, אנחנו באים לומר למשפחה, אנחנו נשתדל כל אחד בדרך שלו להיות ראוי קצת ללווים, להיות ראוי, ובכך אנחנו מחיים אותו. מאז תמיד מנסה לחשוב, טוב, מה אני עושה עכשיו, כאילו, מה אני עושה עכשיו יותר טוב בשביל אבי, מה אני עושה? אני חושב שהדרך הכי טובה שלנו להנצח אותו היא פשוט
לקחת על עצמנו לחיות את הערכים שהוא האמין בהם. אני למדתי ממנו המון. אני יודע שהוא ילווה אותי כל החיים. הערכים שלו, הדמות שלו. אני תמיד אזכור אותו. אזכור אותך. וכתוב שהזיכרונות של צדיקים זה מעשים הטובים. כמה מעשים טובים עשית. נקבל על עצמנו. ללכת קצת בדרכך, קצת מהמעשים שלך, קצת להמשיך באמת ללמוד מהמעשים הרבים שלך. זה נזכה שתהיה חי בתוכנו לעד. ואחד הדברים שאנחנו בוחרים להתראיין זה בשביל מסר אחד שמאוד חשוב לנו, זה מסר של האחדות בעם. מבחינתי המטרה הכי חשובה של המלחמה הזאת זה למגר את החמאס שבתוכנו. אנחנו מרגישים שהמלחמה הזאת זה כמו איזשהו ניתוח כירורגי, כואב ועצוב, אבל לפחות שבסופו של דבר נרגיש שיש איזשהו תהליך של ריפוי, שהעם מתאחד ושרואים, מצליחים לראות את העיקר ולא את הפלגנות שבינינו היא הטפל. לנצח אחי, אזכור אותך תמיד, וניפגש בסוף, אתה יודע. ויש לי חברים, אבל גם הם קווים, אל מול אורך המשגע. אני הולך לבכות לך, תהיה חזק למעלה.